טוב, אז בעקבות הרבה בקשות אני רוצה לצלם לכם סרטון מאחורי הקלעים או תהליך העבודה, ואני רוצה להראות לכם עריכה של צילומי סטילס, צילומי פקשוט לבקבוקי בירה, בקבוקי בירה חדשים של יקב פסגות, מאוד יפים. ואני מתחיל, עוד לפני שאני מתחיל אני רוצה להגיד שני דברים. אחד, זה לא טוטוריאל, זאת אומרת, אתם לא אמורים לעשות בדיוק את מה שאני עושה, אלא זה קצת להראות לכם מאחורי הקלעים של העבודה שלי, ומי שרוצה לקחת מזה רעיונות, או אפשרויות, או כיוונים שהוא יכול ליישם בעבודה שלו, יופי. הכוונה היא לא שתעשו אחד לאחד מה שאני עושה, ודבר שני, זה לא שיעור פוטושופ, אני לא הולך להראות לכם עכשיו בדיוק על איזה כפתור אני לוחץ וכו' וכו', אלא פחות או יותר מה אני עושה. אז אני מתחיל מזה שאני שולף את שני הצילומים של אותו בקבוק. צילמתי אותו פעם בדגש בתאורה שמתאימה לגוף הבקבוק, תכף תראו את זה, ופעם בתאורה שמתאימה לתווית. אז אני נותן להם את ההגדרות שהכנתי מראש של הצבעוניות, ואני פותח אותם יחד כאן. אלה בקבוקים אחרים מאותה סדרה שתכף נדבר עליהם. אוקיי, אז אתם רואים שכאן הצילום הזה, גוף הבקבוק נראה נהדר, התווית קצת כהה, לעומת זאת הבקבוק הזה, התווית מוארת יפה, אבל יש פה הברקות שהן לא כאלה יפות, הברקה כפולה, זה לא מה שרציתי על הבקבוק. אז אני לוקח את התמונה הזאת, מעמיס אותה על התמונה הזאת, שתי שכבות, את זה אני זורק, ובואו נראה מה אנחנו עושים עכשיו. יש לנו פה שתי שכבות, והדבר הראשון שאני רוצה לוודא זה שהן נמצאות בדיוק אחת על השנייה. אני מתקרב פה נניח למכסה, ובואו נראה, יש פה תזוזה של איזה כמה פיקסלים, זה אומר שהמצלמה זזה לי בזמן הצילום, בקושי. הנה שני פיקסלים. בסדר, אני מחזיר את זה ב-100%, וזה יושב כרגע אחד על השני בדיוק. אז אני רוצה להתחיל מזה שאני בוחר את התווית כדי לקחת רק את התווית מהשכבה של התווית. בואו נתקרב, אני בוחר אותה בעזרת הפנטול. פנטול נמצא כאן. אוקיי. משתדל לעשות את זה כמה שיותר מדויק. יש צלמים שעובדים יותר מהר ממני, אני די איטי, ולכן אני גם משתדל כמה שפחות לעשות עריכות. זאת אומרת, כשאני יכול להוציא עריכות החוצה, כשזה דברים שהם לא מורכבים מדי, אני מעדיף להוציא אותם החוצה, ושוב מהסיבה שאני יחסית די איטי, ולכן זה פחות משתלם שאני אשב על העריכות, בטח על עריכות מונוטוניות כאלה. בדרך כלל השלב הזה של העריכות, כשאני עושה אותם אז אני מקשיב או למוזיקה או לפודקאסט, סוג של זמן איכות. כמעט סיימתי פה, ויש לי פה בחירה יפה של התווית. אוקיי? תווית בחורה.
עכשיו, בעריכה מורכבת אני צריך לתת לזה שם, תווית, אבל פה אין לי הרבה מאוד דברים, אז בסדר, פס 1, מספיק טוב לי. אוקיי, הדבר הבא שאני עושה, אני הופך את זה לבחירה, אני נותן פדר קטן, פדר כדי שהבחירה לא תהיה אלימה מדי או מדויקת מדי, אז פדר של פיקסל אחד מספיק לי, ואני מגיע לליירס ואני לוקח את השכבה הזאת ואני נותן לה מסכה. עכשיו בעצם מה שאני רואה זה רק את התווית בתוך השכבה הזאת. זה הצילום הקודם, והנה רק התווית הופיעה לי. עכשיו אני חושב שזה קצת כהה, אז אולי אני עוד אבהיר את זה, אבל תכף נראה. הדבר השני שאני רוצה זה לקחת גם את המכסה, את הפקק הזה, מהשכבה המוארת יותר. הוא יצא יותר יפה בשכבה המוארת, אז אני לא צריך ממש לבחור את זה, פשוט במסכה לבוא ולגלות את המכסה מהתמונה המוארת יותר. מה אתם אומרים? ככה או ככה? יש משהו יפה בחשוך, אבל יותר יפה המואר. אוקיי, שלב הבא. שלב הבא, אני חושב שאני כן אעיר טיפה את התווית, אז אני לוקח איזושהי, אפילו יותר מזה, אני קודם כל אסמן את התווית שוב, ואז אני לוקח שכבה של קרס, אוקיי, וטיפה מעיר את כל התווית לא יותר מדי, משהו כזה, זה נראה לי יהיה הכי נאמן למציאות. טוב, בואו נסתכל רגע, נהיה בטוחים. אוקיי, אז עכשיו השלב הבא, אני מקפיץ שכבה, אני בעצם מאחד את הכל לשכבה אחת, והשלב הבא הוא לעבוד על כל מיני פגמים קטנים כמו שאתם רואים כאן. אוקיי, יש כאן פגם וכאן פגם, ובשביל זה אני עובד עם הפלסטר. ותכף תראו גם עוד איזה שיטה אחת או שתיים. לא יוצא יפה. אני חושב שאני אשתמש בפלסטר הזה. זאת אומרת, הפלסטר עם רפרנס. נגיד שנתחיל פה. זה לא רע. תכף אני אוסיף לזה עוד איזה נקודה. אוקיי. גם כאן יש לנו השתקפות לא כל כך יפה. החלק הזה הוא בעצם בגלל מין כימור כזה של הבקבוק, אז אני משאיר אותו כמו שהוא. חוזר לפלסטר הפשוט. יש לנו פה נקודה, פה נקודה. ובסך הכל, יש לנו פה שריטה. שריטה בתווית. חלק שצמוד לאותיות יכול להיות קשוח. הופ. אם העבודה עם הפלסטר לא עובדת, אז אני מתחיל לעבוד או עם החותמת, או עם AI, או עם עוד כל מיני כלים. גם פה יש איזה משהו קטן. זה שוב כימור של הבקבוק הזה בסדר, ונראה לי שפחות או יותר סיימנו. אז עכשיו, החלק הזה עדיין לא מאוד יפה, זה גם שוב כימור של הבקבוק. מה שאני רוצה לעשות כאן, זה לבחור את כל החלק הזה, אוקיי, ואולי גם קצת מהחלק הזה. להקפיץ את זה שכבה, ולתת לו קצת בלר. גאוסיאן בלר. משהו כזה כדי לעדן את זה. לא, זה קצת יותר מדי. נגיד ככה. בואו נראה מרחוק. משהו כזה. יופי. אבל מה שקורה עכשיו זה שזה הופך להיות רך מדי, וכבר לא נראה צילום אלא ציור,
אז לצורך העניין הזה אני מוסיף לו noise, add noise. יש לנו פה גרעיניות כזאת שנותנת לזה קצת יותר תחושה של חומר. בואו נראה. אני די מרוצה מהבקבוק. עכשיו השלב הבא זה להלבין את הרקע. כמו שאתם רואים, הרקע כרגע על 230 בערך. זה לא באמת לבן. אתם רוצים לראות מה זה לבן אמיתי. בואו נעשה פה רגע. אוקיי, זה לבן אמיתי. אז כדי להלבין את הרקע, אני הולך לבחור את כל הבקבוק. זה בעצם החלק הכי סיזיפי ומעצבן, העבודה עם הפנטול. תמיד יש נימה לבנה, ותמיד אני מתלבט אם להכניס את הנימה הלבנה או לא. עכשיו, הנימה הלבנה, המקור שלה הוא בעצם השתקפות של הרקע הוא סופטבוקס, בבקבוק. זה תמיד יהיה, העובדה שזה כל כך חד וכל כך יפה, זה בגלל שצילמתי את זה בצורה מאוד מאוד מדויקת והשארתי מעט מאוד מקום לסופטבוקס. אולי פעם אני אעשה גם איזשהו מאחורי הקלעים של זה, אבל בגדול צילום מאוד מאוד מדויק נותן לנו תוצאות מדויקות. עכשיו השאלה אם אני מכניס את הנימה הזאת או לא, אני בדרך כלל לא מכניס. בכל מקרה זה על רקע לבן, וזאת נקודה חשובה. כשמצלמים על רקע לבן, כדי שזה אחר כך יהיה על רקע לבן, התוצאה היא הרמונית. אם אני מצלם עכשיו על רקע לבן ואני אחר כך רוצה לשתול את זה על רקע אדום או על רקע שחור או לא משנה מה, אז כל הנימות האלה וכל ההשתקפויות האלה עלולות ליצור לי בעיות. לכן תמיד חשוב לצלם על הרקע כמה שיותר קרוב לרקע שאחר כך נשתול את זה. לפחות ככה אני נוהג. עוד דבר שמעניין להגיד למי שלא יודע ולא מכיר, אני מלמד צילום מסחרי בטכניון, ואני מאוד מאוד ממליץ על המסלול לימוד למי שרוצה להיות צלם מסחרי. אני לא ממליץ על המסלול הזה למי שרוצה להיות צלם אומנותי, אבל למי שרוצה לעבוד ולהרוויח כסף זה מסלול מעולה. קצר יחסית, שנה, לא קצר מדי, כן, אבל שנה של לימודים שבהם מתמקצעים בצילום מסחרי. מה זה צילום מסחרי? זה כמה וכמה דברים. אחד זה צילום מוצר, כמו שאתם רואים כאן, צילום מזון, צילום אופנה, וגם צילום אנשים, צילום פורטרטים, צילום תדמית, כל מה שאפשר להרוויח ממנו, חוץ מצילום אירועים, וצילום אירועים אנחנו לא מתעסקים. למי ששואל את עצמו למה לבחור ככה ולא לבחור בכלים האוטומטיים שיש בפוטושופ, אז התשובה היא שהכלים האוטומטיים תמיד עושים קצת פדיחות, ותמיד זה לא נראה טוב, ותמיד זה, ולעומת זאת עבודה עם הפנטול היא מדויקת, ככה צריך לעבוד. נכון שזה לוקח זמן, אבל זה שווה את זה. מה גם שהבחירה הוקטורית, גם אם לצורך העניין הבחירה
האוטומטית של הפוטושופ, נגיד שהיא עושה עבודה טובה, היא עדיין בחירת פיקסל ביי פיקסל. הבחירה וקטורית היא בחירה שהיא לא פיקסל ביי פיקסל, ולכן היא תצא בסופו של דבר הרבה יותר חלקה. טוב, הגעתי להשתקפות, אני לוקח את ההשתקפות, אבל אחר כך אני אטפל בה. ההשתקפות לא יכולה להישאר ככה, היא נורא כהה, אחר כך אני אטפל בה, אתם תראו. אני לא צריך את כל ההשתקפות, נגיד עד פה מספיק לי. והנה סגרתי את הבחירה. אוקיי. מה אני אעשה עכשיו? שוב, אני אקבל את הבחירה, ושוב אני אומר שאם הייתה לי פה איזו עבודה מאוד מאוד מורכבת, והיו לי פה, לא יודע מה, 10-20 בחירות, אז הייתי צריך לתת לכל אחד מהם שם. אבל כרגע 2 בחירות, אז פס 1 ופס 2, מספיק לי. אני בוחר, אני נותן איזה פדר קטן, כדי שלא יהיה חד מדי, פיקסל אחד מספיק לנו, ואני, אוי, עשיתי פה טעות, אוקיי, אז אני מפסיק את הבחירה שלי, את זה אני הייתי צריך לעשות, את ה-Layer 3 הזה, זה בעצם ההקפצה של, אני אראה לכם רגע, של הריכוך שעשינו להשתקפות. אוקיי, הנה זה לפני, זה אחרי. עכשיו אני מספיק מבסוט מזה, לכן אני מאחד את השכבות האלה. אז Layers, ועכשיו, אוקיי, זה בעצם ה-Layer העליון. ועכשיו מה שרצינו לעשות זה לבוא כאן, לבחור את הבקבוק כמו שבחרנו אותו כבר, לתת לו פדר של פיקסל אחד ולהקפיץ שכבה. אוקיי, לא, סליחה. עכשיו יש לי בעצם את השכבה, יש לי את הבקבוק בשכבה נפרדת, בשכבה לבד. הנה הבקבוק לבד. אני יוצר פה שכבה ריקה וצובע אותה לא בשחור. תראו, רגע, אם כבר, תראו מה קורה ואיזה נימות מכוערות ברגע שאני שם את הבקבוק שצילמתי אותו על רקע לבן, ברגע שאני שם אותו על רקע שחור, איך הוא נראה מודבק. אבל אם אני אשים אותו על רקע לבן, הוא נראה מושלם. אוקיי, הוא ישר. בואו נבדוק. כן, הוא די ישר. הכל בסדר. נעשה קרופ קטן. מה שעוד לא טיפלתי פה זה בהשתקפות. השתקפות אני אטפל בה אחר כך. נשמור איזה רגע בתור PSD. ובכך סיימתי לעבוד בשלב הזה על הבקבוק הזה. עכשיו מה שאני רוצה זה בעצם ליצור שכל הבקבוקים ישבו לי על אותו הקובץ בצורה מאוד מאוד מדויקת, שכל אחד מהם רגע, לא הראיתי לכם, יש פה 4 בעצם, 1, 2, 3, 4, עם אותו הגודל, הכל בסדר, ואני רוצה שהם ישבו לי בתמונות עוקבות אחת אחרי השנייה בצורה מדויקת. וגם שההשתקפות תהיה מדויקת. אז מה אני עושה? אני יוצר קובץ חדש. הגודל שלו הוא נגיד 4,000 על 4,000. אני לוקח את הלייר הזה, לא 4,000 צריך להיות הרבה יותר גדול. בואו נגיד 6,000. אני צריך למקם אותו באמצע, בדרך כלל
מסמן לי ברגע שאני באמצע, זה די אמצע. אוקיי. אז מה שאני עושה זה אני אמקם את כל הבקבוקים בזה אחר זה באותו הקובץ. אני שם אותו ל-50%. הנה, אני יכול להראות לכם זה לא בעיה שלי, כן? התווית באחד הבקבוקים טיפה יותר למעלה מאשר בבקבוק השני. היצרן לא עשה את זה כמו שצריך, אבל הבקבוקים בדיוק אחד על השני. בקבוק הבא. אחרון. ככה בעצם אני אשמור את זה כל פעם עם בקבוק אחד, אבל הם יהיו בדיוק קובץ שהוא בדיוק זהה. אוקיי? טוב. השלב הבא. אוקיי, אני אקח את הבקבוק הראשון. ואני בעצם, בוא נעיף את הגייד הזה. עכשיו בעצם אני מפריד ואני מטפל בהשתקפות. ההשתקפות צריכה להיות עדינה. בעצם נותנת לזה קצת מראה יוקרתי. אוקיי. טוב. דבר ראשון שאני עושה. זה שהחלק הזה, יש לי הרבה דרכים לעשות את זה, אבל החלק הזה אני רוצה לתת לו, הנה כרגע הוא במסכה, אני רוצה לתת לו, נגיד 10%. אז פה באופסיטי אני נותן 10%, ובעצם אני מחזיר 10%. האם 10% מספיק לנו או שאנחנו רוצים יותר? בואו נעשה את זה 20%. 20%. אוקיי, 20% טוב לנו. הדבר הבא שאני רוצה לעשות, ואת זה אני אשים בשכבה נפרדת מעל כולם, זה לעשות איזשהו גרדיאנט, כלומר שזה לא יהיה כזה נחתך בצורה כזאת יפה. אני בא לגרדיאנטים, אני יוצר לי גרדיאנט שהוא מלבן 100% גם לבן 100%, אבל opacity 0. ואז נגיד שזאת הנקודה שבה אני רוצה שהוא ייעלם לגמרי. לא ככה כמובן, אלא בינארי. אוקיי. הנה תמונה מושלמת. לא, אני לא מרוצה מה... בואו נעשה שוב מההתחלה את ה... אני רוצה את זה קצת יותר כהה, את ההשתקפות. אז בואו נצבע את זה רגע לבן לגמרי. עשיתי בלגן רגע. אוקיי. וניתן לו 30%. בואו נראה מה הוא יגיד לנו עכשיו. כן, זה עדיף, 30%. והנה, אני חושב שסיימנו. ככה בדיוק אני עושה לשאר הבקבוקים, ויש לנו 4 קבצים בדיוק אותו דבר של בקבוקי בירה אחרי עריכה. איזה יופי. תודה רבה.